מי עשה פיפי פיפ? פיפי פיק. מי עשה פיפי פיפ? ענן. מכונית? כן. איפה אבא? פה. הנה. הנה. אבא בצבא. פה. כן, רבלים. כן. אבא. מי בתמונה? אבא. אמא, אבא. מי עוד? מי עוד בתמונה? קורן. אוי! מי עוד? ישי. נכון. ומי עוד? אבא. אמא. נכון. זה קורן שהיה תינוק. כן, רבצה. אתה רוצה להגיד משהו לאבא, מאור? תגיד לו, אני חי. בוא נספור לאבא. 1, שי. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. כל הכבוד. אופה. עוד פעם? כן. יאללה, מאור עוד פעם. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10.